חולון. ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מדי מיטב אמן ואמן. שכל השיעור הזה בעזרת השם מוקדש לאמא, לסבתא, למשפחת יוסיפוב, לעילוי נשמת הסבתא. חנה בת חפצי. נשמתה תהיה גן עדן אמן ואמן. קהל קדוש, אני ככה התבקשתי פה על ידי המשפחה והקרובים, המזמינים של הערב, בראשם רבי יצחק קריחה לאהוב שלי, שבאמת באמת באמת ראשון לכל דבר שבקדושה. אני תמיד שואל אם יש איזה נושא מסוים שרוצים לדבר עליו, אני תמיד מוכן לעבוד על זה, להכין נושא, ובעזרת השם לרצות את מי שהזמין את השיעור כדי להוציא את הכי טוב שאפשר. אז התבקשתי לדבר על כמה נושאים שאני חושב שהנושא שריכזתי אותו בשביל כל הנושאים זה המטרה של העולם. אני רואה הרבה אנשים, ככה דיברתי עם רבי יצחק, הרבה אנשים, השם ירחם, מסוכסכים אחד עם השני. הרבה אנשים, בתי משפט מפוצצים, בתי הדין הרבני, כל יום מאות גירושים לצערי. אני שומע על זוגות של כמה שנים נפרדים, כמה טלפונים של בחורות בהיריון, והבחור לא עונה בטלפונים, ברח, עוד לפני חתונה. כמה אני שומע על מקרים, השם ירחם, ואני אומר, זה הכל מתחיל מזה שלא יודעים את המטרה של העולם, והמטרה של העולם זה שלום. עכשיו כולכם התפללתם, השתבח שמו יפה, הבעל קורא פה, השתבח שמו לעד, השליח ציבור פה היה, קולו היה ערב ומתוק מדבש, ראיתי אתכם בתפילת מנחה, כולכם עמדתם שני רגליים צמודים, כמו שכתוב בשולחן ערוך, לא זזתם מילי וסנטים, לא משנה מה שמעתם, לא משנה מה ראיתם, הייתם מרוכזים, עומדים באותו מקום, אבל היה פעם אחת שזזתם, שלוש צעדים אחורה, וזה היה רק מתי שאמרתם עושה שלום. אומר המהר"ש הקדוש, אדם שרוצה לעשות שלום, צריך ללכת אחורה. אם אתה תעמוד במקום אחד, אולי לא יהיה ריב, אבל זה יהיה כמעט ריב. תחשוב, אתה עומד מול בן אדם, מתווכח איתו. אם אתה הולך קדימה, מלחמה. אם אתה נשאר במקום, יש סיכוי לשלום. אבל רוצה ודאי שלום, לך אחורה. סתכל למטה, עושה שלום במרומיו. כל עניין ההליכה אחורה, מוסר על ההלכה. אנשים, רבי יצחק, לא יודעים כמה חשוב עניין ההלכה. אני לצערי אומר את זה, כן, אנשים הולכים לעשות טסט לאוטו, לנסוע באוטו. כמה זמן, הנה, רבי יצחק ריחה לי נהג מסעית. יש לי הרבה בשיעורים שלי נהגי מסעיות, הרבה. גם אתמול פגשתי כמה נהגי מסעיות. ברוך השם, אנשים במסעית, נמאס להם לשמוע גלגלץ וגלגלים. רוצים לשמוע מוסר, תורה, ערכים. מישהו אמר לי פעם, אני חוזר הביתה אחרי מוזיקה, אני חוזר קצת עצבים, אני בורח מהבית. אבל אני חוזר הביתה אחרי 3-4-5 שעות דרשות ומוסר. גם אם אשתי לא משלמה אומרת לי, אני רגוע, יש לי סבלנות. למה? תורה למדתי. תורה מרגיעה את האדם. תדעו לכם, אני אומר את זה בכל השיעורים שלי. לצערי, היום ילד בן 16 כבר לומד תיאוריה. אתה רואה ילדים על הכביש, בחורים צעירים, אין להם הרבה שכל לחשוב. הם בגיל 17 עפים בכבישים, מסכנים אנשים, נוסעים במהירות, רבים בכביש, אין להם טיפה אחריות. ילד בן 16 לומד תיאוריה, עושה כמה שיעורי נהיגה, עובר טסט, נוסע בכביש חופשי. ואני שואל שאלה אחת, מה שלא אני אומר. אומרים את זה כל המלמדים, כל הלמדים שמלמדים, ובכל הנהיגה נכונה, נהיגה מונעת, נהיגה בטוחה, כל בחור, כל אדם שעומד ומלמד נהיגה נכונה אומר לך, רכב בכביש זה כלי רצח. רכב בכביש זה כלי הרג. מה שכדור וסכין לא עושים, אוטו יכול לעשות. ילד בכביש יכול להיות רוצח בלי שהוא מתכוון. עבר באדום, בעצור, מה אנחנו עושים? לומדים, מה לומדים? תיאוריה, תמרורים, חוקים, אחר כך לומדים את זה במעשה, חניה ברוורס, תמרור כזה, מה עושים בשעת מעשה אמיתי. ואני אומר, כמה כבר נוסעים בכביש? לא כל היום.
יש דבר שעושים יותר מנסוע בכביש. לחיות חיים. בעבודה, עם האישה, עם הילדים. ותראה מה זה, בשביל לנסוע בכביש, לומדים כמה חודשים תיאוריה. עושים מבחן, זהו. כמה שבועות לומדים לנהיגה בלמד, עושים טסט. בשנה אחת אפילו פחות, יש לבחור בן 17 רישיון ביד. ואני אומר, רישיון יש לו לרכב, שזה מסוכן. יש דבר לא פחות מסוכן מרכב. זה החיים. החיים הם הכי מסוכנים. במיוחד שלא יודעים איך לחיות אותם נכון בחיים. ולצערי, יש ספר אחד שמלמד איך לחיות. תיאורייתית, מעשית, שולחן ערוך, מרן הבית יוסף. ואת זה לצערי לא מלמדים ילדים. לא מלמדים הורים. היום אנשים מתחתנים בשביל להגיד התחתנתי. אבל מי למד מה זה להיות בעל אישה? מי למדה מה זה להיות אישה לגבר? את זה לצערי בבתי ספר לא מלמדים. את זה לצערי במקומות שאנחנו מכירים, שם לא מלמדים. את זה מלמדים בהדרכת חתן וכלה. את זה מלמדים בבתי ספר תורניים, שמכינים את הבנות להיות נשים, את הגברים להיות בחורים, להיות גבר לאישה. היום גבר מתחתן, יש לו עקרונות, יש לו, איך אמר לי מישהו ברוסית, אתי מאי פניאתי. זה ככה אני מבין, הוא אומר. אומניה יש מאי זקוני, הוא אומר, יש לי חוקים שלי. מי אמר שזקוני שלך נכונים? מי אמר שהבנות פניאתי שלך נכונים? מי אמר שאתה צודק? כמה כאלה זקוני, פניאתי, כל הגברים האלה? הנשים שלהם בבית מסכנות, אומללות. ילדות שנולדו להתחתן ומרגע של החתונה, הן נמצאות לא מתחת לחופה, חופה היה יום אחד, הן בקבר. כמה בחורים ונשים, אתם יודעים כמה זוגות אומרים לי, אני כבר 20 שנה נשוי, לא מאושר יום אחד. אז לאחת, למה אתה נשוי? אומר לך, בשביל הילדים. אני לא רוצה לפרק בית, אני נשארתי בשביל הילדים, אבל ילדים רואים אבא ואמא כל היום רבים. אתה חושב זה בריא לילדים? אתה חושב שילד יוכל להתחתן נורמלי בחיים? הוא רואה אבא ואמא כל היום מלחמות, כל היום ריבים. אתה יודע מה זה ילד בוכה להגיד לאמא או לאבא, אבא די, אבא מספיק. אתה יודע מה זה ילד הולך לישון בלילה עם שריטות? אני מכיר ילדה באה אצלי לשיעורים, ילדה בת 18. היא אומרת, אני לא אתחתן עד שזה לא ייגמר. אמרתי לה, מה לא ייגמר? אומרת לי, אני כל לילה עושה צרכים במיטה. אני מהפחד, מהסטרס, מהפחד לקום, לראות, לשמוע. אני בלילה מרגישה את הלחץ הזה, אני עושה במיטה. המזרון שלי כבר, מהשבועיים הראשונים כבר לא לבן. המזרון שלי צהוב, היא אומרת. אני בגיל 18, אני מפחד להתחתן, שפתאום לא יברח לי. באמצע הלילה עם בעלי, אני אתבייש, מסכנה. מאיפה זה נובע? זה נובע מפחד של ילדים שרואים בבית מלחמות, נונסטופ בחיים. לא לימדו אותנו לחיות נכון. לא לימדו אותנו לחשוב נכון. מי היום מלמד הלכה כזאת שאבא נכנס הביתה, כולם קמים, עומדים בתור, ידיים מנשקים. יש מישהו מלמד את זה? אולי תגידו לי אתם, אולי בבוכרה, אולי בגרוזיה, אולי בקווקז? כן, זה היה נהוג. אבא בא הביתה, קרול הגיע, קינג הגיע, שייך הגיע. זה כן, אצלנו שם היה. היום פה ילדים, מה זה, יודעים מה זה אבא? יודעים מה זה לקום לאבא? צריך לעמוד כשרואים את אבא, עומדים, עמידה זקופה, דום. מתקרבים לאבא, לוקחים יד, מנשקים את אבא. יש פה ילד היום יודע הלכה כזו? אז היום אתה אומר, למה הילד לא מכבד אותי? אתה למדת הלכות? אתה לימדת בנים שלך הלכות? אולי לימדת אותם דברים אחרים. אבל הלכות לא לימדת אותם. לכן הם נראים כמו שהם נראים בחיים. כל העניין של הכדור הזה, דעו לכם, ששכחנו ללמד את מה שבאמת צריך. שכחנו ללמוד את מה שצריך. אתם יודעים, אני אמרתי את זה בכמה שיעורים האחרונים שלי. שאלתי את זה פעמיים, אני אשאל אתכם גם פה. אני מוודא לי שכולכם, בעזרת השם עוד מעט רבי יצחק, יחתן את הבת שלו הצדיקה, עם הבחור שלנו פה, המתוק והצדיק, מיכאל אלחייל. ואני שואל אותך שאלה, רבי יצחק. שאל כל גבר פה, מה אשתו ענתה לו בחופה? כל החופה, אישה עומדת מתחת לחופה עם בעלה. הרב מקדש אותם, שתי עדים. הוא מעיד שהוא קנה את הטבעת מכספו, ומי שלמד הלכות קידושין יודע מה הלכות בקידושין. אבל יש פעם אחת שהגבר ממש מקדש את אשתו, וזה שאומר לה בסוף ככה מתחת לחופה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל
מה היא עונה לו? אמן. אמן היא אומרת לו. מה היא אומרת לו? אבא פה אמר אמן. מה היא אומרת לו? אישה עומדת תחת החופה. כל החופה, מה היא עושה? אתמול שאלתי, הייתי באיזה שיעור, שאלתי את הצד של הנשים שם. מה עניתם מתחת לחופה? אחת אמרה, לא זוכרת. אחת אמרה, אמן כן יהי רצון. אחת אמרה, לא זוכרת בדיוק. אמרתי, אתם זוכרות בכלל מה עברתם בחופה? אז אחת אמרה, כן. אני מאוד התרגשתי. אחת אמרה, אני בכיתי בלי הפסקה. אחת אמרה, אני התפללתי. אחת אמרה, אני בירכתי את כולם. אמרתי, אבל מה ענית בחופה? בעלך קידש אותך. היה רב מקדש, עדים כשרים, כתובה, טבעת, הבעל שבר את הכוס, שהוא קידש אותך, מה ענית לו? בפועל כלום. לא אמרה כלום. למה לא אמרה כלום? אומר שהקדוש בחופה, אישה לא מדברת. גם שמקדש אותה שותקת, לכן היא קדושה. אומר אישה תלמד מיום חופה שלה. את רוצה להיות קדושה כל החיים? תלמדי לשתוק לבעלך. אתמול אמרתי את זה, תאמין לי. 300-400 נשים אתמול שמעו את זה. רבותיי, אחים, אחיות שלי יקרים. אני לא בא להשתיק נשים, חס ושלום. יש לי בנות בבית. אני לא בא להשתיק אף אחד. אבל דעו לכם, אם אישה הייתה לומדת אצל רבנית קדושה, במקום קדוש, מה זו להיות אישה? דבר ראשון שמלמדים אישה, זה שתיקה. אל תעני לבעלך. למה? את תעני, את תעשי יש. את תגיבי, את תעשי מחלוקת. את תתני לו איזה משהו, את תעשי מלחמה. מי רוצה מלחמה בבית? דבר ראשון בשלום בית. אולי נשים לפעמים כועסות. למה אתה אומר את זה? לא יפה. אני לא אומר את זה לפגוע. אני אומר את זה כי בסוף שבאים אליי זוגות שכבר זהו, הוא כבר אומר, אני כבר, היא לא בלב שלי. איך אמר לי בחור? היא עכשיו מוכנה לשתוק. היא מוכנה להציל בית, היא מוכנה לעשות הכל. אבל היא כבר לא בלב שלי. הוא אומר, עד לפני שנה, שנתיים, הייתי מוכן לשים לב, לתת לדם שלי. אלף פעם היה ויכוחים, הייתי אומר לה, תשתה, אל תעני לי. תני לי להירגע, אל תעני לי. אני אבוא, אני אבקש, אל תעני לי. אומר, ענתה לי, ענתה לי, החזירה לי. התנזה ואמרה לי, מי אתה בכלל? לך, סתום את הדבר. אומר, כבר, הלב כבר נקזר. עכשיו יורי, עכשיו מאוחר, אומר. מה מלמדים גבר בהלכה? מה זה לכבד אישה? אישה תמיד אוהבת לשמוע כמה היא יפה, כמה היא טובה. היא בת 90, יש לה שן אחת, שתי שערות בפוני. היא צריכה לשמוע כמה היא יותר יפה מהדוגמנית בת 18. זה הטבע שלה. מי מלמד את זה? הלכה. התורה. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, בשביל לעשות שלום, צריך ללמוד שלום. שם הקדוש ברוך הוא שלום. לפעמים אני רואה זוגות, איזה זוגות, בן פה, אני אומר לך, לקנות. איזה זה, הוא... הוא יודע מה היא אוהבת, הוא יודע מה היא... הוא לא מחסיר ממנה כלום. הוא אומר, אני למענך יעבוד עוד שתי עבודות. איזה זוג, איזה זוג. אני רואה זוגות. איזה אחווה יש ביניהם, רבי יצחק. הוא ברמה שהוא פשוט מבין אותה, אוהב אותה, מפרגן לה. היא מעידה, היא אומרת לי. בחיים לא אמרו לי כל כך הרבה אהבה. לא אמרו לי, רק זה משהו, זה. היא אומרת, אהבה כזו, אין, זה פעם בחיים. זה... אז מה קרה, זה נגמר? הוא אומר, הפה שלה. היום כל הבעיה זה הפה. דעו לכם, כל הבעיה של הזוגות זה פה. אני אומר לכם, זה פה. אישה לא צריכה להיפגע, אישה צריכה לדעת. הכוח שלי זה בפה שלי, בזה שאני שותקת. שמחה, שמחה לבן אדם במענה פיו. את רוצה להיות שמחה? תעני את הפה שלך. אל תעני. תעני את הפה שלך, תשגרי אותו. שמחה לאיש, במענה פיו כתוב. את רוצה שיהיה שמחה לבעל שלך? שמחה לאיש שלי? במענה פיו, את לא תעני לו, את תעני את הפה שלך. לא מדברת, יהיה שמחה בבית. את זה לא מלמדים. את זה מפחדים ללמד. יש לצערי, אני אומר, לצערי. אני לצערי אני אומר את זה, סליחה שאני אומר את זה. פה בכבוד רבנן ומרנן. יש רבנים היום, משהו יש להם פה עשיו. מה זה מתוקים מתים עליהם? אבל הם הורסים הרבה בתים בישראל. מלא שלום בית שבאים אליי,
זה אנשים שלומדים אצל רב שעושה את הגבר סמרטוט ואת האישה עשה גבר. אני אומר לכם את זה. אני לא מתבייש. למה? בסוף תיכנסו יום, תיכנסו יומיים, תבואו אליי עוד שנה, שנתיים. מי השם אותו רב שלא נתן את הכבוד לגבר ושם את האישה במקום שלה? האישה ביהדות זה הדבר הכי גבוה, אנשים לא יודעים את זה. אישה ביהדות זה כתר מעל הראש. אישה ביהדות זה הכי גבוה, יותר גבוה מהכל. למה? ילדים מתחתנים, הולכים, מה נשאר איתך? אישה שלך. אם הייתם שומעים שיעור שלי, מי שישמע, מה זה כבוד האישה בתורה? דרש אולי 4-5 פעמים מה זה כבוד האישה בתורה. איזה כבוד רבנן ומרנן עשו לאישה? אישה בשבילהם זה... זה חצי אלוקים. אבל זה מלמדים את הגברים לדעת מה זו אישה. אבל לדעת שסוד ההצלחה בזוגיות זה השתיקה של האישה. זה שאישה יודעת להיכנע לבעלה. גבר שהוא גבר אמיתי ויודע להעריך, הוא מרים את אשתו למעלה על הכתפיים שיש לו אישה כזו. הקודש קודשים רבי אריה לוין יום אחד עלה למונית, רבי יצחק. הסיעו אותו מהשיעור תורה לכיוון הבית. אז הנהג מונית אומר לו, רבי אריה הצדיק, מה הכתובת של הבית? אמר לו, אני אין לי בית. אמר לו, אבל אתם התקשרתם להגיד שהרב צריך להגיע מהמדרשייה לבית. הוא אמר, כן, לבית אין לי בית. הוא אומר, אז מה הכתובת של הבית? הוא אומר, לא הבנת צדיק, אין לי בית. הוא אומר, אז לאן עושים? הוא אומר, למקום שאני יושן בו. הוא אומר לו, זה הבית. הוא אומר, לא, אני יושן שם, זה לא הבית שלי. הוא אומר, אז איך זה? הוא אומר, מאז שאשתי נפטרה, אני אין לי בית. שהיא הייתה חיה, היה לי בית. הבית שלי זה היה איתה. עכשיו זה לא בית, זה מקום שאני שם את הראש ישן. ככה, ככה מכבדים אישה. ככה התורה מלמדת לכבד אישה. איך אישה מגיעה שמכבדים אותה? כנועה לבעלה. ההצלה הכי גדולה שיש לזוגיות, זה אישה נכנעת לגבר. אישה כנועה לבעלה, היא עושה אותו מלך. היום בן אדם רואה ברחוב את פוטין. מה יגיד לך פוטין? אתה מוריד את הראש, למה? אתה רואה מלך. אדם היום יראה עכשיו איזה זמר, אז אמר לי לו, תרים לי משהו, הוא ירים בשבילו, למה? הוא זמר, הוא גדול. ואני אומר לנשים, מה, בעלך צריך להיות הכי גדול, יותר מזמר, יותר מראש ממשלה. תקני לו, תעשי למענו. מלך אמיתי יעשה אותך מלכה, אבל תחתירי אותו למלך. מי מלמד את זה היום? רוצים היום שוויון, שוויון, אה רבי יצחק? שוויון רוצים. עוד מעט יגידו לגבר, אתה מתחיל שנה הבאה ללדת. כן, רוצים שוויון. רוצים שוויון. רבותיי, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בול. אישה יש לה את המסוגלות שלה, את הכוח שלה, וגבר יש לו את המסוגלות והכוח שלו. גבר הולך, עובד, מפרנס, לומד תורה. אישה של בישולים, ניקיונות, סדר, לחנך את הילדים, לעשות את הבעל של המלך. זה לא שוביניסטי, לא. זה, למה אתם חושבים שפעם גירושים היה אחד למיליון? כי היה סדר. אישה יש לה את המטבח שלה, את המקום שלה, מאכילה את הילדים שלה, תדעו לכם. זה לצערי לא מלמדים. הזוהר הקדוש אומר שברגע שילדים אוכלים מהיד של האמא, מחוברים לאמא. מאיפה לומדים? יונקי שדיים, כתוב, ילד שיונק מאמא יינק קודם כל מהצד של הלב. ילד פעם ראשונה שיונק מהאמא, שתיתן לו את הצד של הלב. למה? לחבר את הילד ללב שלה. ותמיד תתחיל איתו בצד של הלב. אחרי זה נגמר לה, מעבירה הלאה, אבל קודם כל לב. רק אם יש לה שם קשה, גודש, קשה, כואב, מלא. אבל תמיד את הצד של הלב. ולמה? דעו לכם, הקדוש ברוך הוא ברא, הכל מושלם. מערכת חיסונית מושלמת. הכל בשלמות. תראו מה זה. אין שום מיקסר בעולם, אפילו לא בלנדר של נינג'ה, שהוא הכי חזק והכי טוב, לא עושה מדם חלב. רק הקדוש ברוך הוא עושה מדם חלב. בזמן שיש ילד, עד שהוא צריך חלב, יהיה לו חלב. הופך דם לחלב, זה רק הקדוש ברוך הוא. ומה יש בחלב הזה?
את כל מה שחברת מטרנה, סימילה, כל החברות, מנסות לפענח מה יש בחלב הזה. ואף אחת לא מגיעה לרמת חלב בדדיים שיש לאמא לילד. כולם זה תחליפים למאכל לתינוקות. הכל זה תחליפים, הכל זה... אין ברירה, אמא זה עושה לו מטרנה, סימילה, עושה לו. וכל זה חיקוי של חלב בדדיים. ולמה הילד כל כך מחובר לאמא? אתם יודעים, הרבה ילדים קטנים יותר מחוברים לאמא מאשר לאבא בקטנות. למה? כי היא מאכילה אותו מהדדיים שלה. ולכן שאתה רואה ילד גודל שרגיל לאכול מהידיים של אמא, דו לכם זה ילד שהכי הכי קשור לאמא. איך שהוא מפסיק לאכול מהידיים של אמא, הקשר שלו עם אמא מתחיל קצת להיפסק. אני יש לי חבר'ה בקרקור פרדס חנה, משפחת מחלוף. אמא שלהם לא מזמן נפטרה. לא מזמן, כמה שנים נפטרה. היא הייתה מבשלת כל יום, במיוחד בימים של הטריפולטיים, יום שלישי הייתה עושה להם שם, אני יודע, יום שישי, דבחה, קוסקוס, מאכלים של העדה. כולם, כל האחים, יוני, שלמה, ויקטור, יעקב, ליאור, יוני, יצחק, כל האחים. כל האחים. עד היום אומרים לי, אין, אמא זה אמא. אמא זה אמא. איך התגעגענו לסירים של אמא? לאוכל של אמא? איך התגעגענו לדבר הזה שנקרא מאמא? למה? מה זוכרים באמא? את הצניעות שלה, את האוכל שלה, את המשפחתיות שבה, את הברכה שיש לה בידיים. היום מה ילד זוכר מאמא שלו? שיקורה באה ממועדון לילה, מסטולית. מה הוא זוכר? אמא רואה אח הגדול. אמא עם בגד ים בים, 10 קעקועים, כולם מסתכלים עליה. זה מה ילד זוכר. אתה חושב בן של... הבן שלה יאהב אותה? למה היום אתה רואה שאין כבוד להורים? רק בגלל הסיבה הזאת, כי ההורים לא עושים כבוד לעצמם, לא שמים את עצמם במקום שאליהם הם שייכים. רבותיי, כל אדם שיוצא מהמשבצת שלו שידע, הוא פספס את המשבצת. שחקן בשחמט עושה טעות, יצא מהמשבצת, נגמר לו שחמט, נגמר, מת. יש שחמט אצל הקדוש ברוך הוא, יש גבר ואישה, יש את הפעולות שלו, פעולות שלה. יש את היכולות שלו, אם גבר היה צריך ללדת, היה נפטר אחרי ציר ראשון. גבר יכול להחזיק מעמד, גבר טיפה כואב לו בבטן, אמא שלו, דודה שלו, אחות, סבתא מהקבר צריכה לטפל בו. אישה עם כאבים לבד מסתדרת, ועוד הולכת, עושה קניות, מרימה, אני מכיר איזה אישה, התחתנו. הוא אומר לי, רבנו, זה לא אישה, זה קינג קונג. כזאת קטנה, קטנטונת. אמרתי לו, מה קינג קונג? הוא אומר, הלכה לאיקאה, הלכה לזה, הלכה ל... ארונות קנתה, הובילה לבד, הרכיבה לבד, הכל לבד. זה קטנטונת. אומר לי, רבנו, זאת יש לה כוח, אני הייתי עושה את זה, עובד שעתיים, יושן שעת יומיים. רבותיי, אולי יספרו לכם סיפורים, אולי יעשו, יהפכו, היום, סליחה שאני אומר, זה לא אני. זה אומר האדמו"ר מקומרנה, רבי יחיא לייזיק הקדוש מקומרנה. הוא אומר, יבוא דור, תהפוכות יהיו. גבר יהיה אישה, אישה תהיה גבר. וזה לא יהיו חיים. זה לא יהיו חיים. גבר יש לו את המקום שלו. ללמוד, לעבוד, לפרנס, לזון, לפנק, לאהוב את אשתו, לקנות לה, לעשות מה היא אוהבת, זה גבר. ואישה יש לה את המקום שלה, אם זה ישתנה ויתחלף? אתם רואים כמה בבית הדין היום. בתי דין מלאים בגירושים. למה? כי התחלפו היוצרות. יצאו מהמשבצת. אתה מבין, רבי יצחק? יצאו מהמשבצת. מי מלמד הלכה היום? מי מלמד הלכות היום? אולי אנחנו לומדים בבית, לומדים בכולל, אבל היום ילדות צעירות, מי מלמד את המלאכה? ילדה בת 14-15 יודעת הלכה? ילדה בת 14-15 היום בבית ספר חילוני יודעת הלכה? היא מחר מתחתנת, היא יודעת מה זה הלכה? היא יודעת מה זה שלום בית? מה זה הלכות צניעות, הלכות טהרה, הלכות קדומה, היא יודעת מה זה? היא פעם למדה מה זה? מה זה ערך של בת ישראל בתורה? מה זה לא העיקר שיהיה לי בן זוג או בחור? אלא העיקר זה איך אני שומרת עליו והוא עליי עד 120? החוכמה זה לא למצוא מישהו או מישהי. החוכמה זה לשמור על המישהי והמישהו שיש לנו. להתחתן זה קל. האנשים היום לצערי סופרים זמן עד שהם מתחתנים. ואחרי שהוא מתחתן הוא יש לו ספירה לאחור.
כמה, רבי יצחק, כמה צריך ללמוד הלכה? כמה צריך ללמד הלכה? כמה, תראו, הרב הקדוש, הרב שלמה וולבה, קודש קודשים, בעל העלי שור. בחלק א', פרק ראשון, חלק שלוש, הוא כותב צורת היהודי. ארבעה דברים צריך כל יהודי לדעת וללמוד. אחד מהם זה ללמוד שולחן ערוך, אור החיים, לעבור עליו, להיות בקיא בו. למה? שתדע איך לחיות. שתדע שיהיה לך בעיה תיאוריה, תמרורים, חוקים, מעשה. אחרת, אתה יכול לחיות כמו רוצח. לרצוח את עצמך, את הנפש שלך, את הילדים שלך, את האישה שלך, את הזוגיות שלך, את הבוס שלך, את הילדים שלך, את האח שלך, את ההורים שלך. אתה לא שם לב שאתה רוצח אותם. בזה שאתה לא מכבד אותם, לא מחנך אותם, לא יודע איך תייחס אליהם, לא יודע איך לדבר איתם, לא יודע איך תנהג איתם. אתה רוצח אותם. זה יותר גרוע מרוצח בכביש. ולמה? כי פספסנו ללמוד את התיאוריה והטסט האמיתי. פתח ספר הלכה, יש מלא ספרים במשתבח שמולד. מחולקים לימים, שבתות, חגים, תאריכים. קח ספר הלכה, תתחיל ללמוד. פתח הלכה, תתחיל ללמוד. אי אפשר בלי זה. לצערי, מרן הרב עובדיה היום אומר תמיד, אני רואה יותר לומדים מוסר וגמרא, הוא אומר, צריך להשקיע לא פחות גם בהלכה. אתה מחר, אתה יודע, אתה שומע לפעמים, גוי מברך, מותר לענות אמן? אסור לענות אמן? אז זה הלכה, זה מחלוקת. זה דרך אגב, יש המחלוקת בין שתי הבנים של הרב עובדיה. יש מחלוקת בדבר, והשאלה גם אם הוא גוי מוסלמי או שגוי נוצרי. יש ילד עונה קטן, ילד עכשיו מברך. ילד לא בגיל חינוך, מתחת לגיל 4-5. מברך יפה, הכל, אתה יכול לענות עליו אמן או לא? זה צריך ללמוד את זה. למי אומרים אמן? יש אמן, צריך לדעת, זה לא, אבל צריך ללמוד את זה. אנשים הולכים, עושים, לא יודעים מה לאכול, כלום, השם ירחם. זקנים, אני בא לאנשים, יושבים שבעה, הוא לא יודע את ההלכה, הוא יושב על כיסא רגיל, הוא לא יודע, צריך לשבת צמוד לקרקע, הוא... אנשים לא יודעים, זקנים. זה במקרה הטוב. זה במקרה הטוב, כן. אנשים עושים ברית מילה, מזמינים רב שמזמר, זורק את הילד, ספק תופס, לא יודעים מה ההלכה, לא יודעים הלכה. מאז שאין לקדוש ברוך הוא את הבית, לא מניח הקדוש ברוך הוא את ראשו אלא בארבע דלת אמות של הלכה. אומר הקדוש ברוך הוא, איפה שפותחים ספר הלכה, אני שם נמצא. איזה כיף זה, אתה יושב עם הבן שלך, לומד איתו הלכות. יושב עם הבת שלך, לומד איתו הלכות. מגיל קטן. הנה, יש פה בקהילה הבוכרית, יגידו, הקהילה הבוכרית יודעים. פעם לא היה דבר כזה, קוראים לדוד או לאבא, אתה. נו, תי. הכל היה וי. מה זה וי? אתם. לכם. איתכם. לא היה איתך, לך, אתה, בו. היה הכל בואו. הכל ברבים. נכון? וי. נכון? לא תי. וי. הלכה מה אומרת? בן ידבר אל אביו ברבים. לא חברו. זה לא חבר שלך. זה לא איזה בחור ברחוב, זה לא אתה, בוא. אתם, אני לפני כמה ימים כתבתי למישהו הודעה, אז אני אמרתי לו, צדיק, מה שלומכם? התקשרתם אליי? תחזרו אליי. אז הוא אומר לי, מי זה התקשרתם? מי זה תחזרו? כמה אתה חושב שאנחנו פה? אמרתי לו, טמבל, זה לא אתם, זה... יש לי כבוד אליך, זה... בגלל שאתה גדול ממני ביום אחד, אז אני... אומר לך, אתם. אז הוא אומר לי, מה קשור כבוד לגדול לאתם? אני אחד. אני אומר לו, לא משנה. אתה אף פעם לא תבין. לא מבין. הוא לא יודע. ילדה שלי פעם אחת אמרה לי, בלי כוונה, אבא, בוא רגע. אמרתי, אומרת לי, אבא, סליחה, בוא, היא נפלט לי. לא קרה כלום. כבוד. זה כבוד. איפה לומדים את זה? הלכה, שולחן ערוך. אתה,
אתה רוצה להתחתן בסדר, אתה רוצה להביא ילדים, הלוואי שיהיה לך 10. אבל מה אתה רוצה להביא, חיידקים, מה? מה אתה רוצה להביא? וריאציות, וריאנטיות, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה להביא, מחלות מהלכות? ילד היום שלא מונח בשולחן ערוך, איזה כבוד יש לו? איזה ערך יש לו? איזה מוסר יש לו? איזה חוקים יש לו? יש הלכה. ילדה מוצצת החוצה, יש הלכה, איך היא יוצאת החוצה? איך היא מתלבשת, איך היא מסתכלת, איך היא נראית, עם מי מדברת? יש הלכה. להניע את האוטו צריך הלכות, תיאוריה וטסט. ולהניע את הבוקר ולהתחיל את היום עם כל הנחשים והקרבים והרוצחים בחוץ והאנסים, לא צריך הלכה? צריך הלכה. כמה בגידות יש בעבודות? כמה נשים, גברים, בוגדים בעבודה? יש הלכה, לא עובדים במקום של ערבוב. כמה פעמים יש לי במשפחה מקרה כזה? בחור נשוי באושר 7 שנים, הלך עם אשתו לאירוע. ישבה שם מישהי עם בן זוג שלה, לא נשואה. ושותים, שותים, שותים, קצת רוקדים, ופה ושם וזה. יאללה, בואי רוקדים, ריקוד באוזן, אמר לה, אפשר טלפון שלך? אמרה לו, בטח, אחד כמוך, איך לא? 7 שנים של אושר. שתי בנות. ילדה בת 6 וילדה בת 4. עזב, זרק אותם, הלך לגור עם הזאתי. הלכה מה אומרת? מקום של ערבוב. לא נכנסים. לנשים יש את המקום שלהם, גברים מקום שלהם. נכון, נכנסים ביחד, נפרדים. לא אוכלים, לא יושבים, לא רוקדים. אבל מתי שיוצאים חוזרים להיות ביחד. יש כאלה נכנסים ביחד, יושבים ביחד, שותים, אוכלים ביחד, רוקדים ביחד. יוצאים לחוד. זה הלכה. בכל דבר. ילדה שלך שומעת גוי מתונף. גוי מתונף. שר שירים. גועל נפש. הוא אומר על עצמו, אני מכונה של חולי. מכונת חולי. והוא אומר על עצמו, אני יש לי... וילדה בת 12, 10, 8 שומעת את זה. זה לא גוי מתונף? ילדה היום שומעת דבר כזה, יודע מה קורה לה? היא שומעת על זמר, שר על האיברים שלו. שר כמה הוא חולה וכמה הוא מספר אחד והכי טוב בעולם. במקום למחוק את זה, להעיף את זה, להילחם בזה, נלחמים במי שנלחם בו. אבל אין דבר, הקדוש ברוך הוא יפיל את הגוי הזה ואת כל מי שתומך בגוי הזה. כל מי שתומך בשירים האלה, בגויים האלה, בגוי המסריח הזה, החמור שאוכל חמורים ודומה לקוף, הקדוש ברוך הוא יפגע בו פגיעה של ברק, ייתן לו מכה שלא חלם. תזכרו, הוא יקבל מכה מהקדוש ברוך הוא שהוא לא חלם, וכל מי שעזר לו, תמך בו, נתן לו יד, היה לו לעזר, יקבל מכה שהוא לא חלם. לא אני אמרתי, הלכה תורה, כתבה תורה, כתבה התורה שלנו, שאין דבר יותר שהקדוש ברוך הוא שונא, וזה מי שמסית את ישראל לדבר ערווה ועבירה. ילדה קטנה בת 14 בהיריון היום, זה הגיוני? יש הלכה לשמור נגיעה. אם היא הייתה שומרת נגיעה, היא הייתה בהיריון? לא. אבל ההלכה זורקים לפח. עומד פה כלב סבקה, כמו ליברמן, לפיד, וכל התומכים שלו. סבקה! ואומר לך, לא תהיה פה מדינת הלכה. בטח, איך יהיו פה 20,000 הפלות בשנה? איך יהיו ילדות בהיריון זורקות ילדים לפח? אם תהיה פה מדינת הלכה. אם הייתה פה מדינת הלכה, לא היה פה הריון מחוץ לנישואים. לא היה פה בחור ערבי הורס ילדה בת 17 וגומר לה את החיים יהודיה, אם הייתה פה מדינת הלכה. אבל זה פה מדינת אוכלת יושביה, במיוחד את היהדות, אכלה כבר מזמן. לכן נראים כמו שנראים היום. ילדים של, לצערנו, של כולנו, השם ירחם. תומכים בגוי מסריח, סירחון, דומה לקוף. זה תומכים בו, הוא משלנו. אבל במי שנלחם בזה, הוא קיצוני, אין בעיה, חכו. כל אותם מורים, חכו, תראו את הבת שלכם איך בוכה מהגויים האלה, ואלה היהודים שהפכו להיות כמו גויים. אשכרה, אתה רואה איך הם מתנהגים? לא כבר, לא חמורים, קופים. קופצים, פגרים. ת,
תראה את הילד שלך היום, ילדים. כבר לא נורמלים, לא יושבים בשביל, אין להם נחת, הכל קופצנים. כולם על כדורים, סמים, רטלים. כולם על הרגעה. למה? איזה? שיגעו אותנו. אין הלכה. העיקר לא הלכה. הכל כן. סמים כן, מסיבות כן, אלכוהול כן, סטלה חרפה כן, ריקודים כן, ערומים בים כן, אלעד כן, ילדים כן, ביחד כן, הכל כן, סרטים כן, זימה כן, מבטים כן, נגיעות כן, הלכה לא. לכן נראים ככה. כל הצרות שאני שומע, הוא ירד לסמים. כל הצרות שאני שומע, היא בהיריון, היא הולכת עם ערבי, כי כל זה נגד ההלכה. אם אני שומע להלכה, לא היה בעיות. אבל פה לא תהיה מדינת הלכה, אימך שאימם. לכן ככה נראים הדור שלנו. אנטי הלכה, בלי הלכה, ותראה לאן המדינה הזאת, בלי הלכה הלכה. הלכה המדינה, בלי הלכה. אם הייתה פה הלכה, הייתה אחלה מדינה. תראו לאן הגענו. אין הלכה. עומד לך, אימך שאימם, זה... יהודי רפורמי זה לא יהודי, זה גוי רפורמי. אין דבר כזה יהודי רפורמי. רפורמי זה נוצרי. רפורמי זה ישו. אלה האבות אבי האומה של ההתבוללות. רפורמי זה לא יהודי. רפורמי זה ישו. לכן הוא במפלגות של השמאל, האנרכיסטי, השונא תורה ויהדות. רוצים להכניס לנו שנשים מניחות טלית ותפילין. זה לא על ההלכה. אבל זו המדינה, לאן? שם היא הלכה. אין הלכה. רבותיי, מי שיזלזל בהלכה, בסוף תראו את הבית שלו מדרדר לגוג ומגוג. מי שיעזוב את ההלכה הזאת, אתם תראו שהקדוש ברוך הוא גם יעזוב את הנחת ממנו. הלכה זה נחת. הרב עובדיה מתחיל ללמוד הלכה בערב, מסיים בערב אחרי יומיים, לא שם לב שהוא לא נרדם. הוא לא יאכל בלי הלכה, כי זה חיים. דרך ללכת. היום כולם מדליקים ווייז, איך להגיע למקום. מה זה הלכה? מאיזה לשון? הלכה. הלך. ללכת. התנהגות. דרך. ווייז צודק, ההלכה לא צודקת. ההלכה זה יותר מווייז. רק איבדנו את הדרך. הלוואי ונתחזק בזה, רבי יצחק. אמן. מי שלומד הלכה... אני לא, יש יוצא מן הכלל. אבל רוב הסיכויים... שהוא יראה טוב. רוב הסיכויים שישמע טוב, ורוב הסיכויים שיקבל רק טוב. כי הלכת ישראל זה קודש בישראל. ואין קדושה כהלכה, ומי שמזלזל בה או כופר בהלכה הזו, הוא לא מהעם שלנו. בטח לא אם הוא רפורמי או גוי מסריח שאוכל חמורים וקופץ כמו קופים. בטח לא אם הוא תומך בכאלה אנשים. כי מה שאתם עשיתם פה עכשיו, זה זיכוי הרבים. וכנגד כל החטאת הרבים, יש זיכוי הרבים. החטא הכי גדול בתורה זה להחתים מישהו לעשות עבירה. כנגד יש את המצווה הכי גדולה. זה להביא מישהו לעשות מצווה. עשינו את זה פה כולנו ביחד. אלה שהזמינו את השיעור והחיים לשיעור. ברוכים תהיו קהל קדוש. השם יברך את כולכם בכל הברכות שבתורה כולם. ייתן לכם השם כלבבכם הטוב וכוסכם מלא אמן ואמן. כל השיעור זה לנו שאת הסבתא. ושבעזרת השם, כל השיעור פה, כל העזות דקדושה, תהיה בעזרת השם לנשמה הטהורה והקדושה שלה. מי שרוצה כמוכם להזמין שיעור תורה להשכרה, לכל מקום, 052-977-1033, או 054-5566-028, קהל קדוש, רבי יצחק אהוב שלי, לב שלי, קריחה לי, והחתן בעזרת השם, המיועד, הבת הצדיקה, כל הקהל פה, הדודה היקרה, כולם פה כאחד, משפחה אהובה, משפחת יוסי פה ויקרה. השם ייתן לכם, כמו הלב שלכם, וכל עצתכם מלא מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.